תשתפר והכימיה תתפתח. עכשיו אלרועי כהן. דמרי שם בהם. כהן. נגיחה של נחום. נגיחה זו של ממן. העינוק במול דמרי! ועכשיו זה נכנס! מה? כמה? 3-2. תבדוק אולי עוד פעם אם דמרי לא נגע בכדור ביד. בכל מקרה חנן ממן, הצעת קודם לבחור את המצטיין של המשחק. בשבילי הוא המצטיין, זה עוד בישול שלו. הכדור החוזר, הוא נגח אותו כאן במאבק של 1 על 1 מול שלב מנשה לרחבה. גבע. רגע. אני הבן של השכנים החדשים מלמעלה. כרמל, מהקומה השנייה. אמא שלך אמרה לאמא שלי שאת אוהבת לראות כדורגל. את יודעת? גם אני. טוב, ביי. אם תרצי אפשר להיפגש. אפשר, כן. נתראה, ביי. היי. מה, גם פעם אתה הולך להפסיד? לא נראה לי. קרה משהו, כרמל? לא, אני פשוט צריכה לעלות. טוב, ביי. תשים הגלגלת. כרמל? בא לשחק כדורגל? כרמל? לא נראה לי, יש לי מלא שיעורים. אבל לא שיחקנו כבר שבוע, והפעם עם מלא חברים. טוב, לא משנה, ביי. ביי. אני הולכת שנייה להגיד שלום לגבע, נתראה ביציע. טוב, את עם הטלפון? כן. ביי. ביי. אנחנו אויבים. מסתבר. אבל כבר ידעתי שאתה אוהד מכבי. אני יודע, אני ידעתי שאת הפועל, אבל לא חושבי שזה כל כך משנה. אז כנראה שאתה לא אוהד אמיתי. את ראית החדר שלי שאני מדברת ככה? ראית את החדר שלי? טוב, בואי, אנחנו נאחר למשחק. לא, חכה שנייה. בוא, נראה לי נראה את המשחק מבחוץ.